אתה יודע למה אני עצוב? כי אתה לקחת לי את היום הולדת. לא לקחתי. אתה לקחת לי אותה. אתה אמרת שיש לך יום הולדת וזה לא נכון, היום הולדת היא שלי. ונפגעתי. אבא, אני צחקתי. צחקת איתי? כן. אז למי יש יום הולדת? לאבא. איזה אבא? יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת, לאבא. תודה. חד, לא סומך. טוב, אז אני סולח לך. לא, צחקתי, צחק. צחקת איתי? כן. צחקת איתי? כן. אז לאן לבוא? איפה ללכת עכשיו? תראה. וואו. יום הולדת שלך. זה שלי? כן. יש! תודה, בוא תביא חיבוק.